דבי, את מבזבזת את הזמן. תקשיבי לי רגע. אני לא מעוניינת להקשיב יותר לזמזומים שלך. נתתי לך כבר אלפי הזדמנויות ומאות מטבעות של דבש פרחים טהור. ואתה? מה אתה נתת לי? מיליוני סיבות ותירוצים וקשקושים מטופשים. אני רוצה להיות זמרת מפורסמת. כוכבת. כוכבת. דבי, את חושבת שזה קל לכבוש את העולם, להצליח ולהתפרסם? זה לא פשוט בכלל. כן? כן? אז דע לך, אדון זבוב, שזה תירוץ ממש עלוב. אני רוצה להתפרסם. החלום שלי זה להופיע על במות, על פוסטרים, על חולצות, מפיות, כפיות, גופיות ומגבות. שהפרצוף שלי יהיה מרוח על כל מודעה ולוח. הבנת, אדון בז? ועד שאני לא אהיה מפורסמת, אני עוזבת. לא, את לא מתכוונת לזה, נכון? לא, דבי, חכי לי. דבי, אל תעזבי.